אני שונאת ספוילרים, ואת האנשים שעושים אותם, אבל על זה נתעצבן אחר כך. בואו נדבר רגע על ה-VOD, אוקיי? קודם כל תעברו להוט. טוב, אנחנו מצינו כבר את הקטע של המסחור ברצינות, הבדיחה הזאת לא מצחיקה יותר אפילו. נכון, כשנכנסים ל-VOD יש טריילרים בצד לכל מיני סדרות עד שאתה בוחר סדרה? אז לי שחשב את זה, אני לא יודעת מי אתה, but I will find you, and I will... אני לא יכולה להודד על אימוץ בערוץ, אבל תשלים את זה לבד. כן, אז בואו אני אשחזר לכם את החוויה הטראומטית שלי מהרעיון הגאוני של VOD, לשים את הטריילרים האלה. Okay, נכנס ל-VOD, לעבור מהר, אני לא מסתכלת, מה? יש לה אחות? אה כן, והיא גם מתה בסוף. מה? אני לא מאמינה שאמרת לי את זה. ויש את החברים שמנהלים את השיחה הזאת מולך. וואי, אז נכון בפרק ש... חברים, אני עוד לא הגעתי לשם. לא, אבל זה לא ספוילר. בחלק שדריוס נרצח ו... מה? זה לא ספוילר. ואז גילו שהוא בעצם חזיר מעופף שממריא לחלל. מה? זה לא ספוילר. בואו נעבור רגע להגדרה של ספוילר, בסדר? ספוילר הוא מידע אודות יצירה, חושף פרטי עלילה, ברמז או באמירה מפורשת, באופן שעשוי לקלקל את הנעת הקריאה או הצפייה. אתם יודעים מה זה אומר? שלהגיד שמישהו מת זה פאקינג ספוילר! מבחינתי גם להגיד מה הוא הולך לאכול בארוחת צהריים שלו זה ספוילר. כל דבר זה ספוילר. ואם אתם האנשים שעושים ספוילרים, אז לכו תשבו בפינה ותחשבו בחיים שלי ואין לי דיקציה. על מה שעשיתם. ואגב, הספר 1984 הוא מתרחש בשנת 1984. סתם כי הייתי חייבת להחזיר לכם ספוילר ואין מצב שהייתם עולים על זה לבד. אז בקיצור, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, תעשו את זה ותעשו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה ואנחנו ניפגש. מבן למראה, יאללה ביי.